חברים, כאן אוריאל לבנה עם ולדימיר, והיום אנחנו עושים עוד סרטון של פצצה גרעינית, והפעם עם הרבה יותר סוגי TNT והרבה יותר לאגים. אז כן, אנחנו עומדים לפוצץ את זה כל רגע. ולדימיר, מה אתה עושה? טוב, נו, תתחיל לפוצץ. כן. חכו אנשים. למה עשיתי את זה? לא. טוב, לא משנה. עומד להיות כאן טורנדו, כן, עשינו מוד של טורנדו, זה לא טוב. והנה זה עומד להתפוצץ. אומייגאד. למה אני לא עומדת בבולבול שלנו? לא מקללים ביוטיוב, ולדימיר. אומייגאד. עדיין לא התפוצץ. תסתכלו כמה, איזה קטן. אומייגאד. מה קורה כאן? אומייגאד. תסתכלו כמה. לאגים ועוד לאגים. זה אפילו דופק אותי לקיר. מה? אומייגאד. תיכנס למפה, ולדימיר. איזה שטח עצום נהרס. זה עוד לא הכל, לא? יישאר עוד קצת. צריך להישאר עוד. תיכנס למפה. תסתכלו. אומייגאד. מה לעזאזל? איזה שטח עצום הרס, נו. טוב חברים, מקווה שתהנו ונתראה בפצצה הגרעינית הבאה. כן, יש לנו עוד הרבה פצצות גרעיניות שכנראה אני וולדימיר הולכים לעשות. אז ולדימיר, תגיד ביי ותסתכל למצלמה. ביי לכולם. כן, ביי לכולם. הוא שונא אתכם, זה לא ברור. אני לא, אני אוהב אתכם, אני מקווה שתעשו לייקים. סליחה, שכחתי להגיד. אל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב, או להירשם לערוץ שלי. נתראה בפעם הבאה. ביי.